יום רביעי 11 בתמוז. התורה מדברת על קורבנות, ויום השבת שני כבשים ונשלת ימימים. מלבד הכבשים של התמיד, על עולת התמיד, יש עוד שני כבשים של מוסף. בין הכבשים בראשי תיבות. ככה בכל שישי יכפיל מזוני. זה פיוט שכתב אבן עזרא, שמתחיל כשמירה שבת היא לשמרים. היה אומר חתן סופר, שאבן עזרא כתב פיוטו ברוח הקודש. רואים כמה פעמים, שאומר דברים נפלאים. יש פיוט שמתחיל, שמע נפשי לאלוהים לאל חי. אומרים אותו בשמיני עשרת, לא כל העדות, אנחנו לא קוראים. וכתוב במחזורים של ג'רבה, שמע נפשי. היה אומר אותו חתן סופר בליל שבת. והיה אומר המחבר, תקמם ברוח הקודש. אז גם פה, מילה כבשים ראשי תיבות. ככה בכל שישי יכפיל מזוני. אדם רואה ביום שישי, עושים נפלאות. בדחוק בסוכן שבת פתאום, אז השם הזמין לו משהו על הטבע. אז כבשים ראשי תיבות. ולכן בשבת עושים כפול. מה כפול? שכל יום שני כבשים של תמיד, בשבת ארבעה כבשים. שניים של תמיד, שניים של מוסר. עושים לחם שני, עושים תפילה נוספת, מוסר וכדומה.